اليوم انه متعاون قلنا لا احنا ما بخاف او ما بعرف كيف يعني. زعلنا يعني كنا زعلانين فعلا يعني زعلانين كثير مش شوي. بس لما لقيت رجعت العلاقه طبعا احنا طيبين ونسامح كثير يعني مش את לא מבינה את התפקיד שלי. אני הייתי אחראי על כל המודיעין בגדה המערבי. אני הלאה דחלת לענדקו. טייב. וואלה אני חייף. לא, לא תחפש. אני רצה אני מג'ימה. סלמה אחמד איברהים, בקשה סיוע הומני. נידון בת לאם יהודיה ולאב פלסטיני. נידה בת דודתי. בברכה, עלם מיל, אטינגר שמואל. קשה לי להאמין שהקשרים יהיו קשרים קרובים. זאת אומרת, לא נראה לי. אני חושבת ש... זה לא כל כך נעים להגיד, אבל מה הצד שלנו יקבל מזה? חיים על הפנים. גדול, יעני, כיפו משייפין חלום, יעני, הום המסתעדין, ירוחו ביסאו עמליית, אלי בתוקטו ליהוד. לא, טוב. ברדו, נפס الكلام, אשמונה, פי מנקום, נפס אישי, פי מנקום בלג'ש, פי מנקום בלג'ש, אלי בעמל ברדו נפס الكلام. בוא נשמע מי היא, מה היא, מה מצבה, מה היא מבקשת. הם רוצים אותנו כמשפחה. האם אנחנו, ושוב פעם, לא להתאפס לדברים הגשמיים ולדברים החומריים, אוקיי? כי זה טריוויאלי. האם אנחנו מוכנים להיות משפחה שלהם או לא?